כשאתם משחקים עם החבובותיו... זה מרגש אותי כל כך! אוהבת לפגוש חברים חדשים! אתם יכולים לדמיין שאתם כל דבר! זה גאוני! רוצה לשחק איתנו בגיבורי על? גיבורי על! חבובותיו על! קדימה ועולה! חוקרי חלל! מהירות האור! התכוונתי לעשות את זה! הרפתקנים נועזים! תספסת אותי במרחק שלך! או פיראטים מגונדרים. שלום רב לכולכם. כולכם נראים בהחלט מפוארים כל כך. זה הכיף הכי גדול שיהיה לכם בחיים. ביי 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 ביי. חבובותיו, פרקים חדשים. עכשיו, בדיסני ג'וניור VOD. גורים וחברים, מיד בערוץ דיסני ג'וניור. להתראות גורים שלי. תתחיל מי